בכנרת לא היה בית כנסת. במושבה או בקיבוץ? בקבוצה. לא היה בית כנסת, והיינו יורדים לשמוע את תקיעת השופר של סיום יום הכיפורים, צום יום הכיפורים, בבית הכנסת שנמצא על חוף הים במושבה כנרת. הגודל שלו, של כל בית הכנסת, היה פחות מחצי המבנה הזה. קודם כל מבחינת הירידה, זו ירידה של איזה 700-800 מטר, שלכל אורך הירידה, חלק גדול מהירידה, המנוח שאנחנו מכירים מהשירים של נעמי, וליווה אותנו אז הריח הזה קיים היה גם כן, ואז אתה מגיע לכנרת, והריח של הכנרת. כי אפשר לראות את המבנה עד היום, הוא היום עטוף בעשבים, אבל הוא נראה דרך אגב הרבה יותר קטן היום ממה שהוא היה אז. הוא התכווץ או אתה גדלת, כן? מה זה? הוא התכווץ או אתה גדלת? האמת היא שגם הוא התכווץ, כי הוא שקע קצת. וואו. כי הכנרת